סרטון חדש. היום אני הולך לעשות לכם סרטון מטורף. איזה מטורף גורש. היום אנחנו משחקים רול סטארס, ואם אני מגיע ל-1100 גביעים, היום אני הולך לעשות משהו שאני לא יודע מה אני הולך לעשות. 1100 גביעים זה כלום על. אני יודע. אין לי כלום. אני אחד הגרום, אין לי כלום ברול סטארס. תסתכלו את המשתמש. תקשיבו, חברים, הוא גרוע פשוט. נמחק לנו הכל. איך נמחק לנו? לי נמחק. מי שיודע, אם אתם רוצים להזמין אותי, כתוב במיטה התאמם באנגלית. לי קוראים רואי בגלינט אותיות קטנות. אם אתם רוצים להזמין אותנו. נווה, אבל זה אח שלי שנשם. טוב, נו, חברים, אני אשחק היום במשחק הזה. הוא שוב הילד, הוא לוקח רק שתי פיסטולים. פיסטולים טרפים. הוא יהיה נגע. יותר טוב ממך. טוב, חבר'ה. הילדים האלה די מפוגעים. מה קורה? צריך אותו, יותרי, יותרי. אה! הנה פורטנר. אתם יודעים שכמה זמן לא עושה רק תפעול. אוי! הוא לא פעם. לוחתו פה מיליון אנשים. הוא עושה את עצמו. בקהל. הוא כלל. הוא תהל ולא כלליה, אבל... אפשר כמה זמן זה יהיה. לא! יא אבא, יא אבא, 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 אבא. יופי. נאבי, יש פה ילדים קטנים. נגיד כמו... אל תקטילה. אני אחזור אליכם עוד מעט. יאללה. שרו יפה. זה היה עצור. איזה מזל שעצרתי את כל הכללות שלו. כך תצלם. איך אני אצלם במקום אחר הזה? לחץ בכסת מה? שוקוויז או פצצות? שוקוויז! מטורף. תלחץ ככה, לא! סקר, רגע, תלחץ לרצפה רגע, נעשה ארוך. התאותו. מה, אתה כזה, כמה זמן לוקח לה? לא, היית קופץ! הוא לא, הוא שכח לעשות את... פוץ! איזה בן אדם קבוע. כך רואי תחזיק. לא רוצה. כן, לא רוצה. טוב, אז אף אחד לא יחזיק. לא רוצה, לא צריך. קפוץ! אוי, זה קפוץ! לי יש שלוש... או! לא, לרואי חמש. למה? אוי, ויהיה לי שתי תורות. יש לי חמש תורות. האמת היא לא. לא חמש. שש? שש, כן, כי זה המשחק הרביעי של נאבי. שלישי. טוב, נו, נו. עדיין. וואי, אתה מחרפן אותי. קפוץ, וואי, נאבי, איזה גרוע. עכשיו תעזוב את הדיון. רגע, די! תלך קדימה. מוכן, מוכן, מוכן. איזה משוגע! משוגע, לא יכול להירגע, לפתוח על תכנן השחקי איתם. עכשיו מסתכל, כן, יש פה תוכל סתם איתם. הוא לא תשחק! לקחת? זה פלפל, תמיד לוקחים פלפל, אתה לא יודע? תאכל, יופי. תאכל, תיקח פלפל. תיקח פלפל! תיקח פלפל! וואי!
קח פלפל. זה גרוע, קח פלפל. יופי, לא. תאכלתו. תאכלתו עכשיו. עכשיו אתה מהיר. קח את הנשק, לך. קח את המדקית. למה אני צריך מדקית? כי למה שאתה לא תצטרך? אני צריך יריות. כמה לוט! מה זה מתיחה? זה מלכודת. כן. זה מלכודת, נווה. אז אני עזרתי אותך. אל תגיד שלא עזרנו אותך. נכון. יש פה גם אייר, כך. רגע! במקום זה תיקח אייר. ברחתי, אבל... איזה שוגע, איזה זבל! זבולון אחד. תיבד לג'נדרי. איזה דבר! כן! אומייגאד! פקסן מסריח! אל תגיד! איך סלבויש? עושים כאן! אני לא רוצה את המשחק הזה. אם יוצא לי משהו נדיר, אז לא. פוקס! תחליק מכוח! כן! כן. לא. פוקס! כן. זה אש! זה האש! אומייגאד! יאללה, תבע שנייה, תבע שנייה. לא, לא, עכשיו תלחץ ארוך למטה. לא, די. לא, זה לא עושה את זה, נווה. זה לא עושה את זה. זה לא, לך זה לא מוריד חיים. לך זה לא יוריד חיים. אני מכיר אתכם, אתם בכוונה רוצים שאני... לא. לא, לך זה לא מוריד חיים. טוב, אה, שלא. אתה נתן לו דברים טובים, מה אני רוצה. לא משנה, לא נורא. טוב, יאללה. נגמר במשחק. אני אקומר לך, שנה. אני שומע אותך. איזה ילד, אתה עברי, איזה ילד. אני ילד טוב. לא, אתה לא ילד טוב, אתה ילד רע. ילד רשע. רשע אומר, הוא שע. תרוג אותו, איזה גרוע, תרוג אותו. אוף, שלך. סוף סוף מישהו עשה פה קיל. כאילו ראשון במשחק. יש 25 אנשים וזה כאילו ראשון. 24 אנשים. לא, פשוט מפגשתי על עכשיו אנשים. 22. אני מפחד שמישהו יקפץ עליי. קפצו על נאבק, קפצו. קחו לו את כל הלוט. לוט גרוע. אתה גרוע. אתה גרוע, אני גרוע. אוי, די עם הקצצה שלך. אוי, אם אשך אמרה מי שרוצה לאכול, שיהיה עד עכשיו. אבל מה יש לאכול? עוד בעת הרחוק. ניצלים. שניצל? זה כן, איך הוא עומד לראות. הוא הולך לראות בן אדם, מסתכל מה הוא יעשה. לא, בן... רואי. תביא לי, אני אעזור לך. רואי, תעצור. תעצור. נחזור אליכם עוד מעט, שאחרי שנוכל. זה בגלל שזה על סרטון! לא. בגלל זה אם שומע אותנו. הנה, אנחנו ממשיכים את הסרטון, חבר'ה. לא, עכשיו זה אני מתחיל. אני מתחיל. לא, לא, אל תמשיך. רואי, די, רואי, די. אני מצלם עכשיו. נכון. רואי, די, אבל מה? רואי, מצלמים לי. אתה תמיד, אחרי זה תחלה. אני בחיים מן את זה, אבל. אבל אתה יכול תמיד. יותר מנווה... מנווה, ואני בקושי משחק. כן, ממש בקושי. בוא שקר, אם אתה בקושי מסכימה לי. ואני? רגע, אם אתה מתקשר. הנה. רגע. אמא.